ככה, יש לי כאן דוח קטנטן. אני רוצה לבדוק האם חרגתי מ-2,000 שקל, זו עלות החומרים שלי. אני מתחילה בלכתוב ואז אני אעבור, לחלון. מתחילה בשווה איף, בטאב, אני פותחת את הסוגריים, ואז הוא כותב לי למטה. עכשיו, מה הלוג'יקל טסט שלך? מה הבדיקה הלוגית שאת רוצה לבדוק? אני רוצה לבדוק האם C6, מה איתו? קטן, מ-2,000. בסדר? סיק. להפרדה, במידה והוא קטן מ-2,000, מה קורה לי? לא חרגתי. אחרת? פסיק. אני מפרידה, אחרת? חרגתי. פה אני צריכה גם לסגור את הגרשיים שלי, וגם לסגור את הסוגריים שלי, וגם להפריד באמצעות פסיקים, וקיבלתי כאן נתון שבאמת חרגתי 2,001 שקלים. בשורה הבאה אני רוצה לעבוד עם פונקציית fx, עם שורת הפונקציית fx, מבקשת את פונקציית if, היא תמיד תהיה לי למעלה כי השתמשתי בה לאחרונה, ובחלון שוב, מה הלוג'יקל טסט שלי? האם c7, מה איתו? יצא לי קטן, אז אני אכתוב קטן, מ-2,000, עוברת באמצעות טאב. אני יכולה לסמן את d3. למה? כי רשום שם 2,000. אני יכולה, משהו אחר אבל. זה משהו אחר. עכשיו כן. אני הקלקתי C7 קטן מ-2,000, זה התנאי שלי, ועכשיו יש לי value if true ו-value if false. מה קורה אם התנאי שלי נענה או לא נענה? כן, לא, אמת, שקר, true ו-false. מה קורה אם התנאי שלי באמת נענה ו-C7 קטן מ-2,000? אז לא חרגתי. לא חרגתי. אני יורדת בטאב. שימו לב שהוא מוסיף לי את הגרשיים, וכאן אני כותבת חרגתי. יורדת שוב בטאב, לפני שאני מקליקה על Enter, אני בודקת את תוצאת הנוסחה שלי. תוצאת הנוסחה שלי חרגתי, כי באמת C7 שווה 2009, אני יודעת שזה נכון שלא התבלבלתי במקרה בגדול קטן. קליק על אישור, מה יקרה אם אני אשנה כאן ל-1999? בסדר? משתנה. אני עומדת על הפונקציה וגוררת אותה. הלאה. אני מסמנת את הנתונים שלי, ואותו דבר אני רוצה לעשות, אבל הפעם בעיצוב מותנה, תנאי, if, מה התנאי שלי כאן? עיצוב מותנה, אחרי שסימנתי את הנתונים, כללי סימון תאים, אם גדול מ-2,000, הוא כבר נתן לי כברירת מחדל, תסמן בצבע אדום. קליק אחד לאישור. יש. אני מסמנת את הנתונים שלי. הולכת לעיצוב מותנה ואומרת לו בכללי סימון תאים, כל מה ששווה ל-1976, תסמן לי בבקשה בצהוב. אישור. מה קרה? אין. מה יקרה כשאני אקליד? בסדר, אני יכולה לעשות את זה גם למפרע. זאת אומרת, אני מכינה דוח של ילדים ש... כן, לא מגיעים, וברגע שאני עוברת את השישה ימים, קליק, יהיה לי איזה אדום צועק לי. איך את יכולה לדעת בכמה חרקתי במספרים? משהו אחר, חישוב. חישוב אחר? כן, של מה התנאי שלי, נגיד 2,000, וכמה חרקתי, וההפרש ביניהם במינוס.